תודה רבה לאיציק. הדובר האחרון שלנו במושב הזה, לפני שיוצאים להפסקה, פרופסור אמיר עמדי, פרופסור לנוירוביולוגיה בפקולטה לרפואה של האוניברסיטה העברית. מחקריו הם מהמובילים בעולם בנושא שיקום המוח וגמישות מוחית, בדגש על אלו הסובלים מליקויי ראייה ועיוורון. בשנת 2011, לפני 3 שנים, הוא זכה בפרס להצטיינות במחקר מדעי בינלאומי מטעם קרן וולף, ובפרס נוסף על הבנת הקוגניציה האנושית, ובשנה שעברה הוא נבחר כחבר במועצת המחקר האירופאית. טוב, שלום לכולם. דבר ראשון, תודה רבה על ההזמנה. זה כבוד גדול לדבר אחרי כל האנשים החכמים האלה. אני, מכיוון שאני הדובר האחרון, ושמעתם הרבה וניסיתם לספוג הרבה, אני אנסה לשעשע אתכם קצת. ואולי, בגלל שאני חוקר מוח, אולי אני אנסה גם להוסיף איזשהו זווית אחת או שתיים, דווקא מהכיוון של הנושא שאני עומד לדבר עליו בהרצאה הזאת, של איזושהי ייחודיות של המוח האנושי וכמה נקודות שצריך לחשוב עליהם כשמנסים להתמודד עם הנושא הזה של שילוב בין מכונות ובין כוח חישובי לבין המוח. אז בואו נתחיל דבר ראשון עם הבעיה הרפואית שיש לנו, ואנחנו מדברים פה על הדוח האחרון של ה-WHO, ואנחנו מדברים על כ-40 מיליון אנשים שהם עיוורים בעולם, כ-200-300 מיליון שהם לא יכולים לקרוא שום דבר שיש פה על הלוח, כן? רואים אור וצל וכולי, אבל הם מאוד לקויים. מעל 90% מהם גרים במדינות מתפתחות, זאת אומרת אין להם הרבה אמצעים כדי לשקם ראייה, ומצד שני יש גדילה מאוד רצינית בכמות אנשים שהם סביר ויז'ואלי אימפרד, אנשים שהם לקויי ראייה קשים, לא עיוורים מלידה, בזה יש ירידה חדה בעולם המערבי, עלייה גדולה בגלל גיל, בגלל סוכרת וכו' וכו'. והשאלה היא מה המדע, אנחנו מדברים פה על המוח בשירות המהפכה הטכנולוגית, והמהפכה הטכנולוגית בשירות האדם, מה אנחנו יכולים להציע בשנת 2014 לאנשים העיוורים. אז בגדול אפשר להגיד אנחנו עושים עבודה די מחורבנת, אוקיי? אנחנו מדברים על אחוזים בודדים של כ-10% מעיוורים שמשתמשים היום בחתיכת מקל ועוזרים להם ללכת, כ-0.5% משתמשים בכלבי נחייה, שזה מאוד יקר לאמן אותם, ועוד כמה, כל שאר הטכנולוגיות שיש הם פחות מאחוז אחד, וכל שאר העיוורים מה עושים? הם נשארים בבית. והסטטיסטיקות די מדהימות לגבי זה, הם יוצאים פעם בשבוע, פעם בשבוע. כמובן שכולנו מכירים עיוורים שהם מאוד מאוד יכולים לגלוש סקי, כן? מה שאני לא יכול לעשות וכו' וכו', כן? אבל אנחנו מדברים פה על הרוב. מצד שני, כן יש מהפכות, ומה שאני מראה לכם פה זה למשל את המכשיר שנקרא ארגוס 2 של חברת Second Sight. זה איזשהו מכשור שאנחנו עובדים עם החולים שהושתלו בשתל הזה, בשיתוף פעולה עם מרכז בפריז, ה-IDV. וזה מכשיר יפהפה שכולל 60 אלקטרודות שמושתלים לחלק פחות מאחוז, כל המכשור הזה מתאים לפחות מאחוז אחד מהעיוורים, אבל בואו נדבר על האחוז שכן הוא רלוונטי לגביהם. מכשיר מאוד יקר, מעל 100,000 יורו, הוא נכנס לתוך העין, לתוך הרטינה, והוא מתממשק, כן? הוא איזשהו מצלמה, איזשהו מחשב ששולט על האלקטרודות האלה, ו בעצם מפעיל את הנוירונים, את נוירוני הגנגליון הראשונים שבעצם נמצאים פה ומעבירים לנו את המידע לתלמוס ומשם לקליפת המוח הראייתית, שהיא כוללת כ-30% מהמוח. ומה שמדהים במכשיר הזה, זה שלא משנה אם היית עיוור יום אחד, או היית עיוור שנה, או היית עיוור 5 שנים, או 10 שנים, בשנייה שהפעלת את המכונה הזאת, ואת היחידה החישובית הזאת, והפעלת את הנוירון הזה, קורה משהו די מדהים, והוא שיש לך חוויה של ראייה. יש לך אור שנוצר
בעולם החיצוני שלא קיים שם, ואתה חווה את זה כראייה. אוקיי? זה ה-good news, זה החלק של החדשות הטובות. אז כבר כאן אנחנו רואים נקודה מאוד מאוד מרכזית, שהיא, לא דיברו עליה עד עכשיו, כן? דיברו על הרבה דברים מאוד מאוד חשובים ומאוד מעניינים ומאוד קריטיים, וזה איך אנחנו יכולים למשל לגרום לאיזושהי מכונה שנמצאת שם, לחוות את החוויה שאנחנו קוראים לה ראייה. אוקיי? זו שאלה מאוד מאוד עמוקה. אז זה החלק הטוב. החלק הרע הוא שאם אנחנו הולכים עכשיו שבוע קדימה, חצי שנה קדימה, שנה קדימה, יש וריאביליות עצומה ביכולת של האנשים להבין צורות שנמצאות שם בעולם. למשל, אם אני אגרה פה את האלקטרודות בצורה של Z, חלק גדול, מעל חצי מהאנשים לא יוכלו לזהות את האות Z וצריך המון אימון, וגם שם יש וריאביליות עצומה, ובעצם לא מנצלים אפילו מעט מהפוטנציאל הזה. אוקיי? מה שאני אציג לכם פה זה איזשהו פרויקט שאנחנו בעצם מנסים לפתח בחמש שנים הקרובות, איזשהו היבריד של המכונה הזאת, של הביוניק איי, שמצד אחד תשתמש במכונה החישובית הזאת, שתגרה את הנוירונים ותגרום לחוויה של ראייה, על ידי כל מיני אלגוריתמים שיחליטו מה תהיה צורת הגירוי, ומצד שני אולי יהיו פה גם אלגוריתמים אחרים מהמחשב, שהמחשב יזהה כל מיני דברים בעולם, כן, כמו נגיד חברת אורקם שיודעת, אתה יודע להצביע פה על המסך, ואני אקריא לכם מה שיש פה על המסך, אוקיי? אבל עדיין השאלה היא למה הביצועים הם כל כך גרועים, למרות שיש לנו פה 60 פיקסלים, כן? זה מעט, אבל עדיין 60 פיקסלים היינו יכולים לעשות די הרבה, למה יש וריאביליות כל כך גדולה, ולמה הביצועים כל כך גרועים? הסיבות הן הסיבות שתיארו פה, זה שאנחנו אפילו ברמה הבסיסית הזאת של הנוירון הראשוני הזה, שנותן לנו אינפורמציה למוח לגבי ראייה, אנחנו לא מבינים את הקוד עד הסוף. אז בעצם אנחנו מגרים בקוד שהוא לא הקוד הנכון, הוא גורם חוויה של ראייה, אבל זה לא בדיוק הקוד הנכון. אנחנו גם מגרים כמה וכמה נוירונים ביחד, אנחנו מגרים את כל הרשת בצורה שהיא מאוד מאוד לא אופיינית. והנקודה האחרונה היא שאנחנו יודעים, אחרי המון המון מחקרים, שבעצם כבר כמה ימים אחרי התחלת העיוורון, המוח שלנו משתנה. אז אנחנו שולחים את האינפורמציה למוח, אבל המוח כבר עסוק בלעשות כל מיני דברים אחרים, בגלל האדפטציה העצומה הזאת של המוח. אז בעצם הגישה תהיה, לבוא ואחרי ההרצאות בבוקר, יהיה לכם אולי הרבה יותר קל להבין את זה, לבוא ולספק אינפורמציה נוספת, שבעצם תשתלב עם האינפורמציה שמגיעה מהמכונות, והיא תשתמש בחושים האחרים שלנו, נקודד מדע ראייתי בחוש השמיעה, כמו למשל הסונאר ששמעתם בבוקר, אבל אולי בגישות אחרות, ואולי נדגים ונסתכל על זה קצת, אפשר דרך חוש המגע וכו' וכו'. כן, לקראת סוף ההרצאה, אם אני אספיק, אני אזכיר במילה אחת, בעצם היכולת הזאת לקחת אינפורמציה מסנסורים ולהתממשק עם הפעילות הנוירונלית וליצור חוויה מסוימת, תוכל גם להביא אותנו לגישה של augmentation, כן? דיברו פה על האדם 2.0 או 3.0 או מה שזה לא יהיה, אז אנחנו נוכל בעצם להתממשק עם הנוירונים שיש לנו במוח ולהעביר אינפורמציה שאנחנו לא יכולים לחוות אותה כרגע. למשל ללכת, זה היה מאוד יעיל, ולדעת בכל נקודה ונקודה איפה הצפון, להרגיש את זה ולחוות את זה. או ללכת ולדעת מאחורי הקיר שם, לחוות את העולם ראייתית, וגם לדעת מאחורי הקיר אם יש שם מישהו או לא לפי הטמפרטורה. ואתם יכולים לחשוב על כל דבר. אקסטריי, רדיו-אקטיביות וכו' וכו'. אוקיי. אז לפני שנדגים פה איך אפשר לקודד מדע ראייתי ולהעביר אותו לאנשים עיוורים דרך חוש השמיעה, בואו נדבר רגע על ראייה. והגישה המרכזית של הניסיונות לשחזור ראייה של הפרויקט הזה של העין הביונית, אומר שראייה היא כמו מצלמה. יש לנו פה מערך של פוטורצפטורים, פה יש לנו חיישנים שבעצם קולטים הבדלים מהפוטונים של האור, יש דמות הפוכה, יש צמצן, יש המון דברים דומים. אני אתן לכם רק דוגמה אחת כדי להמחיש את הנקודה, עד כמה המוח שלנו ומערכת הראייה שלנו שונים ממצלמה. אני מאוד אוהב לתת את הדוגמה הזאת, כי זו דוגמה שקרתה לי באופן ספונטני. כחלק מהעולם המדעי, אתה כותב הרבה פעמים מדעי, מאמרים, מזמין חומרים וכו' וכו'. ודוחים לך את המאמר, ואז אתה שולח אותה עוד פעם, וראיתי אולי כמה מאות פעמים את הלוגו הזה, ויום אחד שמתי לב שיש פה משהו שלא ראיתי לפני זה. וזה נורא הטריד אותי, איך זה יכול להיות שהיה שם משהו ולא הייתי מודע אליו, ומה השתנה ברגע שהייתי מודע אליו. עכשיו, והאובייקט שראיתי, אני לא יודע כמה מכם רואים את זה, אני תכף אשאל בשביל הסטטיסטיקה האישית שלי, בין ה-E ל-X מתחבא איזשהו חץ, אוקיי? אז רק בשביל הסטטיסטיקה האישית שלי,
כמה אנשים פה מכירים את הלוגו הזה, אבל ראו את החץ עכשיו בפעם הראשונה. אוקיי, זו כמעט כל האולם, זה די מדהים, למרות שזה אומר שלא מזמינים אותי להרצות מספיק, כי אתם כבר עוד לא מכירים את הדוגמה הזאת. עכשיו, מה קרה פה? מבחינת הפוטונים, המכונה שהפעילה לכם את המוח, לא השתנה כלום, כן? הפוטונים שנופלים לכם על העין, הכל בדיוק אותו דבר. החוויה שלכם והמודעות שלכם עכשיו רואה משהו אחר. היא רואה עכשיו חץ. יותר מזה, כן, נעזוב את זה. נכון, יפה מאוד. תתעלמו מזה, זה סתם פשלה שלי. בכל מקרה, מה קרה פה? לא רק שהחוויה שלכם שונה ברגע הזה, בכל נקודה ונקודה בעתיד, אם אתם לא חולים באלצהיימר, לא עלינו, שאתם תלכו ברחוב ותראו את המסעית טדקס, של טדקס, מובילה משלוח, החץ יקפוץ עליכם. ואתם א', תראו את החץ, ב', אתם תזכרו את ההרצאה המוזרה הזאת בסוף כל היום המוס הזה, וכו' וכו', אוקיי? אז המוח שלכם חווה פה חוויה מודעת שהיא מאוד מאוד שונה, ויוצר את החוויה של מה שאנחנו רואים בעולם החיצוני, וזה מאוד מאוד שונה מהגישה הזאת של המכונה, נגרה בעצם את מה שיש שם בעולם החיצוני, כמו מצלמה, וניצור את מה שחסר לנו שם, אוקיי? אז מה אפשר לעשות עם זה? אם באמת אנחנו רואים, לא רק עם העיניים שלנו, אנחנו יוצרים את העולם החיצוני בעזרת המוח שלנו, אז אפשר אולי להתממשק עם המוח, אוקיי? ואיזשהו זה פרויקט שפותח במעבדה, בעיקר הובילו אותו בשנים האחרונות סמי אבוד, שחר מנדנבאום, גלית בוקס, ועכשיו רוני ארבל, ובעצם בפרויקט הזה מה שמנסים לעשות זה להגיד, בואו נשתמש בדיוק באותו קונספט של העין הביונית, המצלמה תסתכל על העולם הראייתי, על הצלחת הפוכים הזאת, היא תקודד את המידע איכשהו בתוך צלילים, בתוך מוזיקה, שזה איזו אהבה אחרת שלי, כן, אני מאוד מאוד רציתי להיות סקסופוניסט ג'אז, והייתי סקסופוניסט די כושל, אז בחרתי במדע, אבל עכשיו אני מנסה להכניס את זה בצורת הסולמות, ג'אזים, כן, אז זה מקודד בסולמות פנדטונים, כל האלגוריתם הזה, ומכליל את האינפורמציה הראייתית בתוך צלילים, ועכשיו אנחנו בעצם מגיעים למוח לא דרך גירוי של הנוירונים, בהמשך אנחנו נעשה את זה בעזרת גם גירוי של הנוירונים דרך המצלמה, וגם דרך הסאונד הזה שבעצם יגיע למוח פשוט דרך האוזניים, כן? ויוביל את האינפורמציה, אני תכף אראה לכם סרט מהמוח איך הוא עושה את זה in live, אוקיי? ובעצם אני אצור בחזרה, המוח יעשה את הריברס האלגוריתם, ויצור את התמונה של התפוחים הירוקים והאדומים, ויוכל לדעת איפה התפוח האדום, המורעל, או שאני יותר אוהב, ולגשת אליו ולקחת אותו ולקחת ביס, אוקיי? יפה. אז בואו נעשה אפילו לא 3 דקות, 2 דקות, של הדגמה איך אפשר לשמוע עם האוזניים. נגיד שהייתי אומר לכם שיש פה משהו ראייתי שאתם לא רואים, אוקיי? מה? כן, לראות. כן, עכשיו, זה כמו שאצל אמיר השני, המחשב והמוח כבר התבלבלו לגמרי בתוך המוח שלו, אצלי לראות ולשמוע גם התבלבל כבר לגמרי, אחרי שאתה עובד עם הגישות האלה. בכל מקרה, אם אני אגיד לכם שיש פה משהו שאתם לא רואים, אתם לא רואים אותו כמובן, כי הסתרתי אותו, שיש פה קו ישר, הוריזונטלי, קו יורד או קו עולה. אני לא מראה לכם כלום, כן? מה אתם אומרים? אני אשמיע לכם את זה עוד פעם. יורד. יפה מאוד. אז יש לכם את זה. בדרך כלל מה שאני עושה הלאה, אני מראה עוד כ3 דקות גירויים, ואני אתן לכם מילה שמעולם לא ראיתם, ורוב הקהל, כחצי מהקהל, מצליח לקרוא את המילה דרך הצלילים. אוקיי, זה לא כדי להגיד שאני אשתמש בזה רק לקריאה, אלא בעצם לכל דבר בעולם. אבל מכיוון שאנחנו קצרים בזמן, אני רק אתן לכם עוד דוגמה. יכולים לראות פה איזה גבעה שאנחנו מציירים, אז זה לא חייב להיות קווים ישרים, זה יכול להיות נקודה, זה יכול להיות קו, זה ככה אנחנו מייצגים מידע ראייתי ב-V1, בקורטקס הראייתי הראשוני, ומפגשים בין קווים באוריינטציות שונות, זה יכול להיות קווים עקומים, וזה יכול להיות גם... אז אתם יכולים לשומעים פה מקהלה, כן? כמו בטרגדיות של אדיפוס, יש מקהלה ששרה לנו את העולם הראייתי, ועכשיו היא שרה H, T, עכשיו הגברים בבאס שרים את החלק התחתון של האל, אוקיי? יפה. אז עד כאן דיברנו על שחור לבן, ודרך אגב כל הביוניק אייז אנחנו בקשר עם כמה וכמה המרכזים שיוצרים עכשיו צ'יפים חדשים, והם הולכים לכיוון של 150 פיקסלים ו-200 פיקסלים וכו'. כל הפיקסלים האלה
יוכלו כרגע לתת רק אינפורמציה של שחור לבן. יש לי 6 דקות, לקחתי זמן. אני אקח 5. אוקיי. אני בכל זאת רוצה להראות לכם סרט או שניים מהמוח. אז בואו נוסיף מידע של צבעים, אוקיי? אז כל הגישות האלה לא יכולות לתת לנו מידע של צבעים, הם יכולים רק לתת לנו שחור לבן. אז בואו ננסה לחשוב איך להוסיף צבעים, וכאן... אנחנו יכולים להחליט שאותו אלגוריתם בדיוק, שאתם לא מבינים אותו עד הסוף, אבל באינטואיציה התחלתם להבין אותו, אפשר להפעיל אותו על כלים שונים וללמד את המוח שכשאתה שומע פסנתר זה ירוק, וכשאתה שומע לבן, קולות של בני אדם זה לבן וכו' וכו'. אז הוספנו פה אינפורמציה של צבע, בואו נראה את זה על ההיל. אוקיי, ועכשיו שבעתם שהאל הראשונה היא קולות של בני אדם, והאל השנייה זה טימבר אחר, זה גוון אחר, זה כלי נגינה אחר. למה בדיוק הכלי נגינה האלה אין לי זמן לדבר, אבל זה היה הרבה פיינטיונינג, ועכשיו אפשר לבוא ולהוסיף שמש וכו' וכו' ואגם וכו'. אוקיי, עד כאן 3 דקות. מה אנחנו עושים אצלנו במעבדה? העברים מגיעים למעבדה ועוברים תוכנית אימונים של כ-60-70 שעות. אני אדלג על חלק מהסרטים. אבל בואו נראה את הסרט הזה. זה סרט שבו חמוטל, היא עיוורת מלידה, למדה כ-30 שעות את השפה החדשה הזאת, במקום סינית, שפה של מוזיקה מייצגת ראייה. והיא, שימו לב שהיא לא לוקחת את התפוח לעין שלה, היא לוקחת את התפוח למצלמה, כי היא קולטת את האינפורמציה מהמצלמה, אוקיי? והיא יכולה לעשות את זה עם בקבוקי ספרייט, ואם זה יהיה בצד ימין ובצד שמאל. אני מפאת קוצר הזמן לא אראה לכם את כל זה, אבל אפשר להגיע לרמה שאחרי 70 שעות, עיוור ייכנס לחדר, יסתכל על מישהו וידע שזה הפרצוף שלו, ואם הוא מחייך, הוא עצוב וכו' וכו'. מה קורה במוח בזמן שהם עושים את זה? שזה חלק מרכזי של הפרויקט הזה. ודרך החקר של מה קורה במוח פה, בעצם הגענו לתיאוריה חדשה לגמרי לגבי איך המוח מאורגן, איך מוח האדם מאורגן. מה שקורה במוח, ואני אהיה מאוד קצר, הדרך הפרדיגמה הקלאסית, דיברו פה על כל מיני פרדיגמיות קלאסיות, הפרדיגמה הקלאסית בחקר המוח טוענת שהמוח הוא מכונה חושית בעיקרה, ויש כנס שמתעסק במכונה החושית שנקראת ראייה, כן, VSS נגיד, וזה 30% האדומים האלה, יש בחלק שמתעסק בשמיעה, שזה ה-30%, שזה החלק הכחול הזה, וכו' וכו', אוקיי? בואו נראה מה קורה במוח של עיוורים מלידה. בזמן שהם מזהים אובייקט, זה יכול להיות כל אובייקט. ומה שמדהים זה שגם פה אין וריאביליות. זה לא משנה אם זה עיוור מלידה, עיוור מגיל מאוחר, אם הוא ראה תפוח, או הוא קרא מילה, או הוא זיהה פרצוף. מה שקורה זה בדיוק אותו דבר. אנחנו מתממשקים למוח דרך האוזניים, לכן האינפורמציה זורמת ל-A1 ולאזורים מסביבה. אחר כך המוח בצורה אינטרינזית מארגן את עצמו מחדש להעביר את האינפורמציה לאזורי טרנזישן, וכשהנבדק מזהה שזה תפוח או זאת מילה או מה שזה לא יהיה, הפעילות עוברת לקורטקס הראייתי. אוקיי? ואין וריאביליות פה. הוא כאילו איכשהו יודע שמדובר, כן, במרכאות, כן, על חוויה ראייתית, למרות שהוא שומע מוזיקה, ומעביר את האינפורמציה לחלק הזה במוח כדי לטפל בה. זה הרבה יותר מורכב מזה, וכאן אני לא אתאר לכם עשרות מאמרים שהתעסקו עם זוויות שונות של הסיפור הזה. אנחנו, יש לנו אזורים, כן, למשל הדאטה שהראה אמיר מפרצופים, יש לנו אזורים ורשתות שמתמחים בפרצופים, כי זה מאוד חשוב לנו אבולוציוניות, יש לנו אזורים שמתמחסים בקריאת טקסט וכו' וכו'. ומה שקורה זה די מדהים, אם אנחנו מלמדים את העיוורים, גם את העיוורים מלידה שמעולם לא ראו פוטון אחד של אור בחיים, מימיהם, הפעילות של אצל אדם רואה מתמקדת באזור מסוים שמצא רפי מלאך ממכון ויצמן, LOC, או אם בקריאה, אזור שמצאו לורן כהן וסטניסלס דיאן, שנקרא Visual Word for Maria. אבל אם העיוורים מלידה קוראים דרך השיטה הזאת, אבל גם דרך ברייל, זה יפעיל להם בדיוק את אותו אזור. ואם הם יזהו אובייקטים, זה יפעיל להם בדיוק את אותו אזור. זאת אומרת שאין טעם לדבר על זה, וזה למרות שזה חוש אחר, וגם לא היה להם, יש להם אקספיריינס לגמרי אחר. זאת אומרת, המוח הוא לגמרי שונה ממה שחשבנו. בעצם, וזו איזושהי תיאוריה שהצענו, ועכשיו, וזה רק אשליה שזה אזורים ראייתיים, בעצם המוח הוא אולי מכונת משימות. מה המשימה של אזור הקריאה? לזהות סימבולים, זה יכול להיות מכל חוש, ולקשר אותם לפונולוגיה. מה המשימה של אזור LOC? לקחת מידע סנסורי ולבנות ממנו גיאומטריה תלת-ממדית. אפשר לעשות את זה מראייה, אפשר לעשות את זה מחוש המגע, ואפשר לעשות את זה דרך הסנסורי סבטיטיושן האלה.
אוקיי? אז זה לגבי התיאוריה, ונסיים בזה שבעצם עכשיו, אם אנחנו יכולים לבוא אם תחשבו על זה, כל הדברים הטובים בחיים הם רב חושיים, כן? מולטיסנסוריים, אוכל, אנחנו יכולים לחשוב על עוד כמה, אז גם הגישה לשחזור ראייה תהיה מולטיסנסורית, זאת אומרת, אנחנו ניתן עוד פעם את החוויה הראייתית, שזה משהו מאוד עמוק, שלא דיברנו עליו, מודעות, אתה אמור לדבר עליו רק אחרי שאתה פורש, אבל אנחנו נהיה חייבים להתחיל לדבר עליו ולחקור אותו ולחשוב עליו לפני. המודעות שיצרתי פה חוויה ראייתית, עדיין אנחנו חייבים להתממשק לנוירונים כדי ליצור את זה, ובאותו זמן אנחנו ניתן מידע שמסביר, דרך ה-iMusic למשל, באותו רזולוציה, או ניתן רזולוציה יותר גבוהה ואינפורמציה צבע, אולי נוסיף עוד כל מיני סנסורים שאנחנו פתחים במעבדה, למשל סנסור לעומק, סנסור למידע תלת-ממדי, שהכל מתממשק דרך השמיעה או דרך חוש המגע, ומה שנחמד בגישות האלה זה שהן גם ישימות, אם נקפוץ על כל זה, למשל יש פה איזושהי אפליקציה חינמית שהמעבדה שחררה, שעיוור יכול לקחת את הסמארטפון שלו, ובעצם להשתמש, ללמוד את האלגוריתם הזה, ולהשתמש בו, וזה ישים ל-99% שאין להם גישה לגישות היקרות והמדליקות והמעניינות האלה. אוקיי, אז עד כאן, תודה רבה, והתמונה האחרונה דרך אגב, לפני שאתם מוחאים כפיים או לא מוחאים כפיים, זה בעצם הדמיה טרמית, כן, מסנסור אחר, ואין שום סיבה שבעולם שלא נחשוב על ההיברידים האלה של סנסורים חדשים, סנסורים קיימים, לתיקון בעיות כמו ראייה או שמיעה או חרשות וכו', או לאגומנטציה, לבוא ולצעוד צעד קדימה מעבר למה שאנחנו מסוגלים לעשות היום. תודה רבה לכם. תודה רבה. אנחנו סיימנו את המושב השני, נצא לרבע שעה הפסקה ונתכנס ב-10 לכאן.